אוקיי, בסדר, אני אנסה. אם אני לא טועה, זה דבק שליה, מישהי שעוקבת אחריי, הביאה לי באחת הסדנאות שעשיתי. לא, זה היה ממש מזמן, ולא השתמשתי בזה, כי קצת שמתי את זה כאילו במקום אחר ושכחתי מזה, ורק כאילו בסרטון של הניקיון שעשיתי מצאתי את זה, אבל אני מניחה שאם הביאה לי את זה, זה אומר שיוצא מזה סליים, אבל בכל מקרה, אנחנו ננסה, אוקיי? ננסה. טוב, בואו נשפוך את זה. עבה. אוקיי, כשמכינים סליים מדבק, ואנחנו לא יודעים אם יצא לנו סליים או לא, ולא יודעים כאילו מה הכמויות של בורקס שצריך לשים וכל הדברים האלה, תמיד משאירים טיפה דבק בתוך הקופסה, למקרה ונצטרך לתקן, למקרה והוספנו יותר מדי בורקס, אוקיי? זה כלל מספר אחד. דבר שני, תראו איזה יפה זה. זה נראה אבל קצת כמו ראשנים בביצה. אתם מבינים למה אני מתכוונת? כאילו... יש לי את הבורקס החמוד והיפה שלי. בואו נראה אם זה עובד. הופה! אוקיי, יש לנו את זה. עכשיו לערבב. אוקיי. לא קורה פה משהו. לא... אולי אני אוסיף טיפה מים. אוקיי, זה מתחיל לראות טיפה יותר טוב. אתם רואים טיפה יותר מרקם של דבק. זוכרים מה שאמרתי לכם לגבי לשמור קצת מהדבק למקרא וזה מתקשה? צדקתי. עכשיו נוסיף דבק. צריך להילחם בזה כי זה דבק עבה כזה ברמות בגלל כל הנצנצים. אופה, כן, ניתן לזה משהו טוב. ועכשיו אני פשוט אערבב את זה ככה עד שזה יהיה סליים בתקווה. בגלל שהדבק לא יוצא, אז הכנסתי בפנים מים ואני כזה משקשקת את זה, ואז אני מוציאה את זה ככה, וזה נראה סופר לא חינני, אבל האמת שזה מתחיל לעזור טיפה. אז משהו פה מתחיל להיווצר, אתם יודעים. נקווה לטוב ביותר. אוקיי, יש לנו את זה סוף, אוקיי? עכשיו הביקורת, סבבה? האם זה סליים טוב? סליים טוב. האם זה שווה, כמה זה עולה? 5.90? שווה. נצנצים, דבק, כמות יפה של דבק, תראו, סליים יחסית גדול. האם זה שווה לשבת 25 דקות להכין את הסליים הזה וכמעט לשבור את הידיים? לא. לא שווה את זה. אבל אם יש לכם כוח לזה ואם יש לכם זמן לזה, לכו על זה. אחלה של דבק. סליים יפה. פשוט נורא חשוב שתוסיפו לו מים ולא רק דבק, כי הדבק הזה עבה מדי בשביל לעבוד. חוץ מזה, אהבתי. 7/10.